אני מגיע עוד כבר מדרשה אחרת בלוד, באחי שמח שמה. תודה רבה. פה הכל בגדול, אתה רואה? ככה טוב. זה דבר מאוד מעניין, אני שבועיים בארץ, מהרגע שנחתתי כל יום יורד גשם. לא הפסיק. תאלה פלאים, אני לא זוכר כזה דבר שבועיים רצוף כל יום גשם. טוב, אנחנו בשבת נקרא בעזרת השם על מתן תורה, פרשת יתרו. וכידוע, כשמשה הביא את בני ישראל להר סיני, אז היו אמורים כולם להתכונן למתן תורה, בסוף הם נרדמו, ולכן אנחנו ערים בשבועות כל שנה, כל הלילה לומדים תורה. אבל כשהקדוש ברוך הוא אמר את שתי הדיברות הראשונות, כולם נרתעו, כולם פחדו, בעצם הם מתו מוות קליני. כתוב שפרחה נשמתם, והקדוש ברוך הוא שלח מלאכים שיחזירו את הנשמות שלהם חזרה לגוף. את שתי הדיברות הראשונות הם שמעו ישירות מהקדוש ברוך הוא. כשבא לומר את הדיברה השלישית, כבר הם לא יכלו לשאת את הפחד, וברחו ככה, התחילו לצעוק למשה, תעלה אתה אל ההר, מה שהשם יגיד נעשה. משה התחיל להרגיע אותם, השם לא בא להרוג אתכם, הוא רק בא לנסות אתכם, טוב. אז באמת מה שקרה, לא הסכימו לשמוע את שאר הדיברות. אז משה עלה אל ההר, זה היה בזין בסיוון, שבועות. כתוב שמשה הוסיף יום מדעתו, בסדר. זה היה צריך להיות וו בסיוון, נהיה זין בסיוון. אז הוא עלה אל ההר, ירד אחרי 40 יום, ראה את עגל הזהב, חוגגים מסביב לעגל הזהב, המצרים שהוא הוציא יחד איתו ממצרים, הערב רב, שבר את הלוחות, עלה למחרת, היה עוד 80 יום בהר, ירד ביום כיפור, הוריד את הדיברות השניות, הוריד את התורה שבעל פה, את כולה, ואת התורה שבכתב עד פרשת יתרו. עכשיו, שמשה עלה לשמיים, יש מדרש מעניין מאוד שמספר מה קרה שם. כשעלה משה למרום לקבל את התורה, אמרו מלאכי השרת לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה לילוד אישה בינינו? מה עושה פה בן אדם שנולד מאישה? זה לא מלאך זה, שמיים יש מלאכים. אמר להם הקדוש ברוך הוא לקבל תורה בה, טענו המלאכים, התורה שהיא חמודה וגנוזה אצלך 974 דורות לפני בריאת העולם, אתה מבקש להתנה לבשר ודם? התורה כזו חשובה, אתה רוצה לתת את זה לאנשים כאלה? עם תאוות, גוף, בשר, דם, כן? הרי נאמר על מתן תורה דבר ציווה לאלף דור. זה פסוק. התורה ניתנה לאלף דורות, מבריאת העולם ועד מתן תורה היו 26 דורות, והיה 974 לפני בריאת העולם, 974 ועוד 26, אלף דורות, בסדר. אז התורה כבר קיימת, אלף דור, טוב. מהאדם הראשון עד נוח היו 10 דורות, מנוח עד אברהם היו גם כן 10 דורות. אחר כך יש אברהם, יצחק, יעקב, לוי, קהת, אמרם, שזה אבא של משה. זאת אומרת, התורה, מאדם הראשון עד מתן תורה, 26 דורות, ועוד 974 שהיה לפני בריאת העולם, בדיוק אלף דור. טוב, זה מה שכתוב, דבר ציווה לאלף דור. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, ענה להם, מסביר להם למה התורה צריכה להינתן לבני אדם. אמר משה לקדוש ברוך הוא, אני פוחד שהם ישרפו אותי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אחזק בכיסאי וענה להם. אני שומר עליך, אל תדאג, תענה להם. אמר משה, מה כתוב בתורה?
אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אומר למלאכים, אתם הייתם במצרים? הייתם עבדים במצרים לפרעה? למה אתם צריכים את התורה? שאל שוב. אמר, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אמר משה למלאכים, יש ביניכם עובדי עבודה זרה? אתם עובדים אל אחר? יש בעולם שלכם אנשים שעובדים עבודה זרה, שאתם צריכים תורה להזהיר אתכם על זה? אמר, מה עוד כתוב בה? זכור את יום השבת לקדשו. אמר למלאכים, ואתם עובדים בימי השבוע? שאתם צריכים לשבות בשבת? מה עוד כתוב בה? לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. אסור להישבע לשקר. אמר משה למלאכים, יש ביניכם מסע ומתן? שאתם צריכים לבוא לבית דין ולהישבע ולשקר? שצריכים להזהיר אתכם לא להישבע בשם השם לשקר? אחר כך שאל, מה עוד כתוב בה? לא תרצח. אתם רוצחים? לא תנאף. אתם נואפים? יש לכם נשים? לא תגנוב. אתם גונבים? מה יש פה לגנוב? אמר לו של המלאכים, יש לכם יצר הרע? יש אצלכם קנאה? צריכים להזהיר אתכם מכל הדברים האלה? בקיצור, המלאכים לא היה להם מה לענות. כל אחד הודע לו. נתנו לו מתנה. כל אחד גם נתן לו איזה מתנה גם, איזה צדה לדרך. אחר כך מסופר שמשה ירד מהר סיני עם התורה, בא השטן, שזה אחד המלאכים הקשים, אמר לקדוש ברוך הוא, היכן התורה? אמר לקדוש ברוך הוא, נתתי על הארץ. בא השטן לארץ, שאל בארץ, איפה התורה? כן, אמרה הארץ, המלאך שממונה על הארץ, אמרה, איני יודעת. הלך לים, לתהום, איפה התורה? אמרו לו, לא אצלנו. חזר לקדוש ברוך הוא ואמר, לא מצאתיה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך לבן עמרם, משה. בא השטן למשה, שואל אותו, איפה התורה? אומר לו, ומי אני שהקדוש ברוך הוא ייתן לי את התורה שבאת אליי? שאל הקדוש ברוך הוא את משה, משה, בדי אתה? מה, נהיית נוכל? מה אתה עכשיו אומר להם? אתה אומר לשטן שאתה לא יודע איפה התורה, לא קיבלת אותה? ענה לו משה, כיצד אוכל להחזיק לעצמי טובה בתורה שאתה משתעשע ביום יום? אני אגיד שאני קיבלתי אותה, מי אני, מה אני? אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, בזכות הענבה שלך, שאינך מחזיק טובה לעצמך, תיקרא התורה על שמך, זכרו תורת משה עבדי. היה כתוב בנביא מלאכי ג' פסוק כ' ב'. טוב, זה מדרש אחד. עכשיו תשמעו עוד מדרש. שאלה משה לרקיע הראשון, יש שבעה רקיעים, כן? שאלה לרקיע הראשון, מצא כיתות של מלאכים, פתחו לפניו ספר תורה, וקראו מעשה יום ראשון, יום ראשון של הבריאה. כן? שראו את משה, פסקו, והחלו לדבר בשבחה של תורה. ענה לרקיע השני, מצא מלאכים קוראים מעשה יום שני, ראו אותו, פסקו, החלו לשבח את התורה ואת עם ישראל. עלה לרקיע השלישי, מצא גדודים של מלאכים קוראים מעשה יום שלישי, ראו אותו, פסקו, החלו לדבר בשבחה של ירושלים. עלה לרביעי, מצא הרעלים, שזה סוג של מלאכים, קוראים במעשה יום רביעי, פסקו והתחילו לספר בשבחו של משיח. עלה לרקיע החמישי, מצא מחנות קוראים מעשה יום חמישי, פסקו והתחילו לספר בעצבונה של גיהנום. התחילו לספר כמה רע לרשעים בגיהנום, כל המחללי שבת, כל הסוטים, כל אלה שאוכלים טרף, כל אלה שמדברים לשון הרע כל היום. מסכנים מה עובר עליהם. טוב, עלה לרקיע השישי, מצא שם המלאכים, היו קוראים במעשה יום שישי, פסקו, והחלו לשבח את הגן עדן, כמה טוב לצדיקים בגן עדן וכו'. עלה לרקיע השביעי, מצא אופנים, זה סוג של מלאכים, שרפים שיוצא מהם אש אדירה, גלגלים, מלאכי רחמים, מלאכי חסד וצדקה, מלאכי רטט וזיע, שאתה רועד מהם מרוב פחד. מיד אחז משה בכיסא הכבוד, התחילו לקרוא במעשה יום שביעי. מה זה יום שביעי? ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה,
וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. יום שבת, יום מנוחה, השם הפסיק מכל היצירה. התחילו, פסקו, אחרי שקראו את מעשה יום שביעי, פסקו והחלו לדבר בשבחה של תשובה. כמה חשובה התשובה, לחזור בתשובה, תקן את המעשים. ללמדך שתשובה מגיעה עד כיסא הכבוד, שנאמר, כתוב בנביא הושע י"ד פסוק ב', שוב הישראל עד השם אלוקיך, תחשוב עד השם, כן? בקיצור רבותיי, אנחנו רואים שמכל השבחים, גן עדן, עזרה מהגיהנום, עולם הבא, כל מה שראו, שפחה של תורה, עם ישראל וכו', מה מעל הכל? מעלת התשובה. במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. כתוב בנביא יחזקאל, פרק למד ג', הרבה לא יודעים את זה, אז זה קטע מזעזע מאוד, חשוב מאוד לדעת אותו. כתוב בנביא יחזקאל, פרק למד ג', ויהי דבר השם אליי לאמור. השם דיבר אליי, נתן לי נבואה. נו, בן אדם, דבר אל בני עמך ואמרת עליהם. לך דבר עם עם ישראל, אתה הנביא, דבר, תמסור להם את הנבואה. ארץ, כי אביא עליה חרב. עכשיו יש מדינה, אני שולח עליהם אויב למלחמה, כמו שקרה פה בשביעי לאוקטובר. ולקחו עם הארץ איש אחד, אנשי העם צריכים לקחת איש אחד, מקצהם, אחד מהמעולים שיש, כמו קצין, מה זה קצין? לשון קצה, שהוא יוצא דופן, רואים אותו, הראשון לקרב, כן? ונתנו אותו להם לצופה. יגידו, אתה מודיעין, תצפה, האויב מתקרב, תגיד לנו איפה הם, מה הם, כמה הם. וראה את החרב באה לארץ, הוא עכשיו רואה, הוא עומד מיד הגדר או ליד החומה, הוא רואה שהאויבים מתקרבים, מה עכשיו יעשה? לא היה סירנות כמו היום, סירנות, אזעקות, הוא תוקע בשופר. אז מתחילים לשמוע כל שופר, זה לא ראש השנה, זה לא יום כיפור, מי תוקע פתאום בשופר? אז מיד כל האחרים שישמעו את זה מיד יתקעו בשופרות, יש גם חצוצרות, ואז פתאום ישמעו העם סירנה. זה בעצם סירנה של אז. אולי משם קיבלו את הרעיון הזה לתקוע בסירנות האלה. והזהיר את העם. אז העם עכשיו, כולם יודעים שהאויב בדרך. זאת אומרת, שמים עכשיו את הצופה הזה, הוא עומד עם זווית לראות את האויב מתקרב, איך שהוא רואה שמתקרבים חיילים, רוצחים, טרוריסטים. הוא מזהיר על ידי תקיעה בשופר, ושמע השומע את קול השופר, אנשים שומעים עכשיו שופרות, ולא נזהר, ממשיך עולם כמנהגו נוהג, ממשיך בביזנס, ממשיך במה שהוא עושה, לא מתרגש, שומע אזעקה, כן? ותבוא חרב, הגיעו המחבלים לתוך המדינה, ותיקחהו דמו בראשו יהיה. אומרים סירנה עכשיו, יש רקטות בדרך, הוא גר באשקלון, נתיבות, כל המקומות האלה שחטפו הכי הרבה, ממשיך כרגיל, הולך, לא נכנס לממד, לא כלום, לא מתכונן לאויב, פתאום מה? בום, פגע בו החרב, ותיק אחר, מת. מי השם? דמו בראשו יהיה. יאשימו אותו על זה, על הרשלנות הזאת שגרמה לו למות, טוב. את כל השופר שמע ולא נזהר, דמו בו יהיה. התעלמת מהזרה של השופר, אתה אחראי למוות שלך. ממשיך, והוא נזהר, נפשו מילט. אם הוא היה נזהר, היה מציל את נפשו. והצופה, כי יראה את החרב באה, ולא תקע בשופר, עכשיו שמו אותו להיות חייל מודיעין. הוא יושב, צופה לכיוון האויב.
רואה שהאויבים מתקרבים עם חניתות, חץ וקשת, כידונים, והוא לא תוקע בשופר, כמו בוגד, משתף פעולה עם האויב. גם פה יש כאלה. עוד ימים יגידו מי מחר אותנו מבפנים. זה בסוף האמת תצא לאור יום אחד. אולי ייקח הרבה זמן עד שיגלו מי החפרפרת, אבל ודאי שזו עבודה מבפנים. לא צריכים להיות גאונים כדי לדעת כזה דבר. פתאום אין שמירה, פתאום נכנסים ב-13 מקומות בגדר, פתאום כולם ישנים, פתאום כל המפקדים באילת, פתאום שנה לפני הורידו את כל האמצעי התראה, משהו פה לא מסתדר. אין חיל אוויר, אין הליקופטרים, אין מטוסי קרב, יכלו לחסל אותם בשלוש דקות. עולה מטוס קרב אחד עם תותח, F-16, איזה כוח של התותח שלו, כל כדור בגודל של המיקרופון הזה. בום, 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 200, כמדומן יש מעל 270 כדורים, זה לבד האורם מוריד להם 30-40 ג'יפים במקום, פוצץ להם את הכל. מטוס אחד, הליקופטרים, מטילים, משהו פה לא בסדר, מסתובבים, יורים באנשים במשך שעות, מסכנים, אנשים באו בעצמם, התנדבו, כל מיני מילואימניקים, כל מיני חירניקים שהיו באזור, אחד נלחם נגד 30, שניים נלחמים נגד 100, שום דבר לא מסודר, אין צבא, אין גבול, אין משמר, אין מודיעין, אין מודיעין. אין... פתאום חוטפים אלפים של רקטות, טילים, שום דבר לא מוכן אליהם. ורואים שהם מתאמנים במשך שנים, במיוחד בשנה האחרונה, באים עד הגדר, אומרים, זה סתם, איך אומרים, להתגרות בנו. איזה שעננות, איזה בוז. איזה גאווה סרוחה. זלזלים בהם, חמאס, ביג דיל. היום דיברתי עם אחד, עכשיו הוא הרג עשרות מהם. היום היינו במקום בצהריים, איש שייטת. אתמול דיברתי עם אחד מסיירת מטכ"ל. היום מזמנים לי את האנשים האלה, אני לא מחפש אותם. פתאום זה עכשיו היה, יצא בעצמו עם הנשקים שלו, חיסל עשרות מהם. שאלתי אותו, תגיד, מה, הם כאלה אפסים? אומר לי, ממש לא. הם שקולים לחיילנו ב-100%. רק לנו יש כמה טריקים שהם עוד לא למדו. אבל אחד על אחד, יש להם אומץ אדיר, הם יודעים לראות, יש להם כושר, קופצים מעל חומות, קופצים מעל גדרות, זוחלים, בבוץ, מתאמנים יום ולילה עשרות שנים. מתאמנים, הם למדו את אותם אימונים כמו שיש פה. אמר לי דברים היום. אומר לי, אין, אי אפשר לזלזל בהם כאו זה. חייליהם לא נופלים מחיילינו, הטרוריסטים הארורים האלה למדו לי לכם, זה לא איזה פלאחים שהיו בפני 30 שנה, לראות בנשק בקושי יודעים. מתאמנים, הם צלפים, יש להם צלפים, יורים מ-300-400 מטר, עם משקפת, בום, ישר לראש של החייל. למדו לי לכם. לא סתם, בכל קרב פנים בפנים, אתה שומע, כוחותינו איבדו 2, 3, 20, ויורים נגד טילים, יש להם גם נשק מתקדם. ציידו אותם בהרבה נשק, הרוסים, וכל מיני, איראן וכל אלה. זה לא מה שהיה פעם, רבותיי. בקיצור, ממשיך הנביא ואומר, הוא ראה שמתקרב האויב ולא תקע בשופר. והעם לא נזהר, איך ייזהר? איך העם ייזהר? נכון? ותבוא חרב ותיקח מהם נפש. באו הגויים, הרוצחים, הרגו מהם נפשות. הוא בעוונו נלקח, הוא מת. זה שלא תקע בשופר בגלל העוון שלו. עוונות מביאות מוות. או מביאות שיתוק, או מביאות מחלות, זה פסוקים במאות מקומות בתורה ובתנך. הוא בעוונו מת, הרבה פעמים יש פסוקים כאלה. הוא בעוונו נלקח, בסדר. ודמו, יהודי שמת עכשיו, ודמו מיד מי ידרוש? ודמו מיד הצופה ידרוש, מהמודיעין. לא הזהרת, לא תקעת בסירנות. מי שמת, הדם שלו עליכם. עכשיו, יש אנשים שבמודיעין, שתפקידם היה להתריע על האסון,
תפקידם היה לעקוב אחרי המחבלים הארורים האלה, אחרי האימונים שלהם, רואים את זה הרי מעבר לגדר, לא צריך עכשיו אמצעים מתוחכמים, רואים את זה, קילומטר, אתה רואה את כל התמרונים שלהם, כל האימונים, מגיעים לגדר, פוגעים במצלמות, שום דבר לא מזהיר, ראש הממשלה לא יודע, קצינים בדרום, לא יקרה כלום, אין מה לדאוג, עכשיו מתו כל כך הרבה אנשים, מי ישלם על המוות שלהם? אלה מהמודיעין, בורא עולם ידון אותם שהם רצחו את כל אלה שמתו. חמאס קבלות שלהם, אבל הם מקל ביד השם. מי יענש? אותם שעננים, אותם מפקדים, אותם אלה ששלחו את החיילים בחג לבית. מה עם פיקוח נפש? יאללה, לכו, מאלה הולכים לרקוד עם התורה, אבל הרבה מהם הלכו למסיבה המטופשת הזאת. אז בסופו של דבר היה מחדל עצום. כתוב, אני קורא לכם מה שכתוב, שלא תגידו, אני מביע את דעתי פה, כן? הוא אומר, ולא נזהר, דמו בו יהיה, והוא נזהר נפשו מילד, והצופה כי יראה את החרב בא ולא תקע בשופר, והעם לא נזהר, ותבוא חרב ותיקח מהם נפש, מסכנים מתו אנשים, הוא באבונו נלקח, הם מתו בגלל האבונות שלהם. אבל את מי אני אדון על זה? את הצופה שלא הזהיר. זאת אומרת, יש כאן דבר מעניין. אף אחד לא מת, אלא אם כן זה נכתב בראש השנה. אבל אני משתמש במישהו כדי להביא על אותו אחד את המוות. אבל המישהו הזה נענש. למה הוא נענש? למה פרעה נענש? השם משתמש בו לענות את בני ישראל. למה הנאצים נענשו? הרי זו הייתה גזירה על עם ישראל, זה כתוב בפרשת וילך, שיום אחד תהיה שואה. למה המחבלים האלה יענשו בגיהני גיהנום? למה? א', כי הם נהנו להרוג אותנו, ב', כי הם בחרו להרוג אותנו, אבל שלא יהיה לרגע שום טעות, הם לא יכלו להוריד שערה לבן אדם, אלא אם כן בו עולם כתב בראש השנה שבתאריך 7 באוקטובר למניינם, אותו אדם הגיע זמנו למות. אם לא היה כתוב את זה בתיקייה שלו בראש השנה, יום הדין, לא היה יורה כדור אחד. ועל הרבה אנשים הם ניסו לראות ונתקע רובה. נתקע, לא ירה. וככה אנשים הספיקו לברוח. אם לא היו יורים להם בגב, הורגים אותם. הרובה נתקע. מי שלא נכתב לו בראש השנה למות, הרובה לא ירה. ועל מי שנכתב למות, הרובה לא רק ירה, פגע בול במקומות שמשם מתים. אז על מה הם נענשים? על זה שהם בחרו לרצוח יהודים ורק זה מה שמעניין אותם. על זה בורא עולם ישלח להם גיהני גיהנום להרבה הרבה זמן. אבל איש בעוונו יומת כתוב. כל אדם אחראי אך ורק למעשיו. מי שחלילה נגזר עליו למות, פסוקים מפורשים. ותבוא חרב ותיקח מהם נפש, הוא בעוונו נלקח. הנפש שמתה, היא מתה בגלל העוונות. מה זה עוונות? מה ההבדל בין חטאים לעוונות? חטאים זה בשוגג, בלי כוונה. עוונות זה במזיד. אמרו לו 1,000 פעמים אסור לחלל שבת והוא ממשיך, או היא ממשיכה. ממשיכים כרגיל, כל שבת מחללים. עד שמגיע זמנם, אחרי זה הם צורכים, מתחננים לאלפי שנה ואין מרחם. אומר הקדוש ברוך הוא, שמעו טוב, הוא בעוונו נלקח ודמו מיד הצופה אדרוש. הצופה ישלם ביוקר על הרשלנות שלו, אם זה הרמטכ"ל ואם זה ראש המודיעין ואם זה ראש ממשלה, לא יודע, מי שאחראי למחדל בורא עולם יודע. ואתה בן אדם, ממשיכה הנבואה ואומרת, ואתה בן אדם, צופה נתתיך לבית ישראל. שמתי אותך צופה לבית ישראל. מה זה צופה? נביא. עכשיו הוא עובר לדבר על הנביא עצמו. עד עכשיו הוא אמר לנביא שצריכים לשים צופה במלחמה. עכשיו הוא סיכם את הסוגיה של המלחמה. עכשיו הוא אומר לו, בוא נעבור אליך. אתה הנביא יחזקאל. אני עובר אליך, גם אתה סוג של צופה. מה זה צופה? צופה את העתיד. צופה סכנה שהיא מגיעה. צופה נתתיך לבית ישראל,
ושמעת מפי דבר, שמעת את מה שאני אומר לך, והזהרת אותה ממני, אתה צריך ללכת ולדבר לכל אלה שעושים עבירות, אלה שעושים מסיבות לא כשרות, אלה שמדברים נגד הישיבות, אלה שפוגעים בישיבות, כל אלה, כל הפוליטיקאים המושחתים, הנוכלים, מישהו צריך להגיד להם את האמת בפנים. אז אני מיניתי אותך להיות צופה, טוב? והזהרת אותם ממני, כדאי להם מאוד להיזהר ממני. טוב, נו, להזהיר רשע מדרכו. מה זה רשע? לא אדם רע. אדם נחמד, אהוב על כולם, רק מה, הוא יודע שהוא עושה עכשיו עבירה מהתורה, במזיד. טוב, אסור להתגלח בתאר. מתגלח בתאר, אסור להדליק אש בשבת. מדליק אש בשבת. אבל הוא נחמד לכולם, הוא רחמן, הוא טוב, הוא לא פוגע באף אדם. רק פשוט מאוד, מרשן בשבת. מדליק טלוויזיה בשבת, משתמש בטלפון בשבת, נוסע באוטו בשבת. תופר, כותב, על המחשב כל השבת. כאלה אנשים. הוא רשע, שימו לב, ואומר לו ככה, אומר, והזהרת אותה ממני, שומרים? אומר לו ככה, והזהרת אותה ממני, באומרי לרשע, רשע מות תמות, ולא דיברת להזהיר רשע מדרכו, אם אתה מתעלם, לא רץ לרשעים, לצוק להם, רבותיי, תתעוררו לפני שיהיה אסון, תפסיקו עם השנאת חינם, תפסיקו עם המלחמה בישיבות, תפסיקו להילחם בחרדים לדבר השם. אתה לא מדבר, אתה פוחד, אתה לא רוצה להסתכסך איתם, פוחד שיתנקמו בך, כל מיני דברים, נכון? הוא מזהיר אותו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, אומר לו, באומרי לרשע, רשע מות תמות, ולא דיברת להזהיר רשע מדרכו, הוא רשע באבונו ימות, אותו אחד שלא הזהרת אותו, לא היה רב שיזהיר אותו. היה כאלה שרק ליטפו אותו, שהם אוהב אותך, אין לך מה לדאוג, סיפרו לו צ'יזבטים, הכל דמיונות, שהם אוהב אותו, הוא מורד בקדוש ברוך הוא ואוהב אותו. בלבולי מוח. אז אמרו לו, אין לך מה לדאוג, השם אוהב את כל היהודים, אין עונש, אין עונשים, אין כזה דבר, השם הוא רחמן, נכון? אתם בטוח שמעתם את זה כבר. אומר הקדוש ברוך הוא, ואומרי לרשע, מות תמות. מה זה מות תמות? מות בעולם הזה, תמות בעולם הבא, אומר הרמב״ם. ולא דיברת להזהיר רשע מדרכו, הוא רשע ואבונו ימות, ודמו מידך אבקש. מי אחראי לזה שהוא מת, המחלל שבת הזה בלי לחזור בתשובה? אתה הדרשן, אתה במקרה הזה הנביא. היית יכול להזהיר אותו, התרשלת בתפקידך, דמו מידך אבקש. ברור, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. אם תוכיח אותו, אז אתה פטור מהעונש, כי הוכחת אותו. ממשיך את הקדוש ברוך הוא ואומר, ואתה כי הזהרת רשע מדרכו, הזהרת, דיברת חזק, אמרת להם רבותיי תחזרו בתשובה, תשתנו, תפסיקו, הזהרת רשע מדרכו לשוב ממנה ולא שב, עקשן, לא רוצה, עזוב אותי, אוף, עוד פעם דת, אוף, אוף, עוד פעם הרב הזה, אוף, עוד פעם החרדים, אוף, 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 כן? ולא שב מדרכו, הוא בעוונו ימות, הוא ישלם את מה שהביא על עצמו, בעוונו, ואתה את נפשך הצלת. אתה הדרשן, או הרב, או הנביא במקרה הזה, ניצלת. אני לא יחזיק אותך אחראי למוות של אותו רשע. למה? כי אמרת לו שאסור חלל שבת, אמרת לו שאסור מצעדי תועבה, אמרת לו שאסור לגנוב, אמרת לאישה שצריכים להתלבש צנוע, אמרת את כל זה, והם צפצפו עליך, ביזו אותך, קראו לך בשמות, עשו כל מה שביכולתם כדי להתעלם, הם אחראים למעשיהם, אתה את עצמך הצלת, ממשיך הקדוש ברוך הוא ואומר, ואתה בן אדם, אמור אל בית ישראל, מה? כן אמרתם לאמור, כי פשענו וחטאותינו עלינו.
ובם אנחנו נמקים, ואיך נחיה? באים העם ואומרים, תשמע, אנחנו מקרה אבוד, עשינו הרבה פשעים, עשינו הרבה עבירות, אנחנו רואים שאנחנו משלמים עכשיו את המחיר, אויבינו מבפנים אוכלים אותנו, אויבינו מבחוץ אוכלים אותנו, הצבא נחלש במשך עשרות שנים, קיצצו תקציבים, קיצצו בכל מיני דברים, והם מקבלים מיליארדים להתעצם ולהתחזק ונשקים ובלי סוף טילים. היחס שהיה בינינו לבינם מצטמצם. תראה מה זה איראן, תראה איזה כוח יש להם, תראה כמה הם שולטים, תראה כמה הם שופכים כסף רק כדי לפגוע בישראל. אז אומרים עכשיו, היהודים באים אומרים לנביא, תשמע, פשענו וחטותינו עלינו, אנחנו הבאנו את זה על עצמנו, ובם אנחנו נמקים, אנחנו נאכלים, אין מה לעשות. איך נחיה? איך ננצל? תבוא אומר לנו, תחזרו בתשובה, זה כבר too late, זה כבר מאוחר מדי. אומר הקדוש ברוך הוא, אמור עליהם חי אני, נאום השם אלוקים, אני נשבע בשמי. איך אומרים? נשבע בחיי. אם אחפוץ במות הרשע. אני מבטיח לכם, אני נשבע בשמי, שהדבר האחרון שאני רוצה זה להרוג את הרשעים, להוציא אותם להורג, להביא עליהם אסונות, להביא עליהם מחבלים, תאונות, מחלות, זה הדבר האחרון שאני רוצה. נכון, התורה הזהירה שככה יהיה. אבל אני מבטיח לכם שאני לא נהנה מזה. אני סובל מאוד לראות עכשיו יהודי נרצח או נאנס. זה פסוק מפורש, בכל צרתם לא צר. איך שהיהודי עכשיו סובל, אמו אנוכי בצרה כתוב. אני סובל יחד איתו. בכל צרתם לא צר. לקדוש ברוך הוא צר בדיוק אותו כאב. הבן של, בן של אמא סובל. הוא צורח ובוכה. היא גם כן בוכה. היא סובלת אותו דבר. היא רואה את הבן שלה ככה, היא סובלת. אין פה בכלל עוררים על זה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אבא שלכם. אתם חושבים שאני באתי לתת לכם עונש מוות, צרות, מחלות, פשיטת רגל, דיכאונות? זה מה שאני מחפש? לא, זה הדבר האחרון שאני עושה. אתם לא משאירים ברירה. שטן מקטרג, כל הזמן דוחף. אני עושה שמיניות כדי לערב את מידת הרחמים, כדי שלא יבוא עליכם אסונות. עד שאתם כבר לא משאירים ברירה, בבית דין של מעלה אין מה לענות לשטן. שטן מביא שנאת חינם, מלחמת אחים, בעיות, כפירה בתורה, מלחמה בתורה. כל מיני גויים למיניהם יושבים פה בתוך הכנסת, מתחזים ליהודים, אוכלים אותנו מבפנים. השטן שלא דורש, ובסוף נגזרת הגזרה. אומר הקדוש ברוך הוא, חי השם, חי אני, נאום השם אלוקים. אם אחפוץ במות הרשע, זה ממש לא מה שאני חפץ בו. כי אם בשוב רשע מדרכו וחי. מה אני רוצה? שהרשעים יחזרו בתשובה, שלא יפסיקו לחלל שבת, יפסיקו לגנוב, יפסיקו לשון, יפסיקו מאכלות הטרפות שלהם, יפסיקו להתלבש לא צנוע, זה מה שאני מבקש, ככה שאני לא אצטרך לפגוע בהם. טוב. ממשיך, אומר, חי השם, חי אני נאום השם, אם אחפוץ במות הרשע, כי אם בשוב הרשע מדרכו וחי, שובו מדרככם הרעים, ולמה תמותו בית ישראל? למה? למה אתם מביאים על עצמכם מוות? הרי כתבתי מחלל שבת מות יומת, אתם יודעים שזה כתוב, אז למה אתם ממשיכים? יהיה טוב, נגיע לגשר, נחצה אותו. תגיע לגשר? כבר הרבה מאוחר מאוד בשבילך על הגשר. מאוד מאוד מאוחר. משם כבר אין חזרה. ממשיך הקדוש ברוך הוא ואומר, ואתה בן אדם, שימו לב איזה מילים. מי פה בעם יודע את הדברים האלה? לימדו פעם בבית הספר את מה שכתוב? מישהו כאן יודע שככה בורא עולם מדבר עליו? אם החילונים היו יודעים שזה מה שכתוב עליהם, חצי מהם מחר כבר היו חוזרים בתשובה. רק מזה, ממה שאני קורא פה. זה לא אני, זה נבואות. שמעו טוב. ואתה בן אדם, אמור אל בית, אל בני עמך. צדקת הצדיק, יש עכשיו צדיק, עשה הרבה מצוות בחייו.
והחליט מה שאומרים פה לחזור בשאלה. מכירים את אלה? אני אגיד לכם משהו שאתם לא יודעים, לא יודע אם אתם יודעים, אולי את הכם יודעים. שקרה אסון הנורא אחרי איזה יומיים שלושה, פנה אליי איזה אחד, אומר לי, יש איזה ארגון בישראל שעוזר לבחורים חרדים להתקלקל. אומר להם, מי שרוצה לחזור בשאלה, להפך למחלל שבת, להתלבש כמו חילוני, להוריד את הכיפה, ציצית, לעשות קצת קעקועים, שיבוא אלינו, ניתן לו תקציב, ניתן לו מקום לגור, רק קום ותעזוב את הבית החרדי. ניתן, יש להם מועדון יפה, ראיתי תמונות, השתגעתי, כמו בית מלון. יש להם הרבה כספים, הם אומרים, אתה רוצה לעזוב את הבית, אין לך איפה, אתה לא רוצה לחיות ברחובות, מי עכשיו רוצה להיות בקור הזה ברחובות, גשמים, חרדי, הוריד את הכיפה בעל ההורים שלו, לא מעוניין לשמור מצוות. טוב, מה, אנחנו נשאיר אותך פה בבית ליד האחים שלך, שתקלקל גם אותם? תמצא לך מה לעשות. מה עושה? הולך לארגון הזה, חבר מביא חבר, והארגון מטפל בו מאלף עטף. אנשים מסתבר תורמים לזה מיליונים כדי לעזור לארגון הנבל הזה לתפוס צדיקים ולהפוך אותם לרשעים. הארגון הזה שמע שיש את המסיבה הזאת בשביל לאוקטובר בדרום, שלח עשרות של חוזרים בשאלה, נתן להם כרטיסים בחינם למסיבה הזאת. מישהו אמר לי לפחות 70 איש, כולם מתו שם. כל החוזרים בשאלה של הארגון הזה מתו שם, אחד אחד. ואלה מסכנים הכי גדולים, אין להם לא עולם הזה ולא עולם הבא. מאלה חלק מהחילונים עוד קצת נהנו פה בעולם הזה. קצת נהנו, אני יודע מה, ספורט, קצת, סרטים, טיולים, משהו, אפשר לקרות איזה הנאה. זה אלה מסכנים, לא הספיקו כלום. שנה חזרו בשאלה, נתנו להם כרטיס למסיבה של מסוממים, בשמחת תורה, ביום שבת, אנשים בלי בגדים, אלכוהול, סמים, בחורים, בחורות, מוזיקה של גוי, איזה די-ג'יי מחוץ לארץ. לא צריך לספר לכם איזה מילים יש בשירים, ושמים שם פסל של בודה ענק, שזה סמל העבודה זרה של מאות מיליוני עובדי אלילים. זה מה שהיה שם. תראו את זה בווידאו, אתם לא צריכים להאמין לי. ואלה החוזרים, עכשיו, אלה רוב החילונים שהיו שם, קשה קצת להאשים אותם. מה הם יודעים? גדלו בתל אביב, גדלו בכל מיני מקומות, להורים שאין להם קשר ליהדות. הם בכלל מבינים מה זה בודה? הם בכלל יודעים מה זה שמחת תורה? הם בכלל יודעים מה זה שבת? לא. הם יודעים שאסור לעשות עבירות עם בחורות? הם יודעים שאסור את זה? מי לימד אותם אי פעם מה מותר, מה אסור? אבל אלה החוזרים בשאלה יודעים הכל. גדלו בישיבות, יודעים מה הרמב״ם כותב על זה, יודעים מה הגמרא אומרת על זה, יודעים מה כתוב עליהם בזוהר, יודעים מה כתוב עליהם בחומש, יודעים הכל, אבל בעבור התאוות שלהם החליטו להפך לגויים, למחללי שבת. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, כתוב בשולחן ערוך. והם הכל במזיד. הכל אצלם במזיד. זה לא אותו דבר כמו אלה האחרים מסכנים, מחללים שבת, והם אפילו לא מודעים למעשיהם. הבדל גדול מאוד בין החוזרים בשאלה לאלה שכל החיים היו חילונים. הבדל גדול מאוד. אלה הכי מסכנים. הכי מסכנים. חשבו, אני אהיה חילוני, אני אהיה חופשי, אלך עם בחורות, יעשה קצת כספים, יעבוד בשבתות, יאכל מה שבא לי, אוף, מותר, אסור, כל דבר לחשבן. שנה רק יצאו מהישיבות, מבני ברק, מירושלים, ממאה שערים. תראו מה קרה להם. קיבלו כדורים לפרצוף, קיבלו כדורים לבטן, שרפו אותם חיים. נורא והיום. וזה לצערי הרב, רק מעביר אותם לבית דין של מעלה. המוות שבן אדם מקבל פה בעולם הזה, זה לא העונש, זה הרבה לא יודעים. נגיד, עכשיו אדם נסע בשבת, בום, תאונה, נפטר. זה לא העונש, שם מתחיל משפט על כל חייו. זה נורא והיום. סך הכל הוא עובר מפה לבית דין של מעלה. אם היו מוציאים אותו להורג בזמן בית המקדש, היה סנהדרין, עושים לו משפט, ומוצאים אותו השם, אז עכשיו נותנים לו לעשות וידוי, תשובה, מוציאים אותו להורג, אבל עכשיו הוא חוזר בתשובה, הוא מבקש סליחה, מחילה, חטאתי, אביתי, פשעתי, עושה וידוי, ואומר,
אני מודה לך לריבונו של עולם, שתהיה מיטתי חפרתי. ומה קורה? הוציא אותו להורג ויש לו עולם הבא. עולם הבא יש לו. אבל מי שמת בכאלה דרכים, הוא חטאתי, אביתי, עשה וידוי, קיבל על עצמו לחזור בתשובה. לא, סקנים, לא עולם הזה, לא עולם הבא. כאב לב, כאב לב נוראי על האנשים האלה. אז תראו מה אומר, זה כל זה אני קורא לכם פה מול העיניים. שלא תגידו, אני ממציא פה דברים, הנה אני קורא לכם מילה במילה. ואתה בן אדם, אמור אל בני עמך, צדקת הצדיק, לא תצילנו ביום פשעו. החליט להיות פושע הצדיק. עזוב אותי מגמרות, עזוב אותי להתלבש שחור לבן, עזוב אותי מהכובע, מוריד את הציצית, הכיפה. צדקת הצדיק, היה לו הרבה שנים שהוא היה צדיק. עכשיו חודש חזר בשאלה, חודש. חילל 4-5 שבתות. לא הספיק עוד להתרגל לעולם החילוני עדיין, עוד בתהליכי קליטה. שימו מה כתוב פה. ואתה בן אדם אומר, אמור אל בני עמך, צדקת הצדיק, לא תצילנו ביום פשעו. ורשעת הרשע לא ייכשל בה ביום שובו מרשעו. יש רשע שחזר בתשובה נהיה צדיק. יש צדיק שחזר בשאלה נהיה רשע. שניהם דנים אותם לפי עכשיו, ברגע המוות. לא לפי מה שהם היו פעם. היה אחד רשע מרושע, חזר בתשובה, חודש, חודשיים נהיה צדיק, מת. איך דנים אותו? צדיק. אבל 40 שנה היה רשע. נכון, אבל עכשיו הוא צדיק, עשה תשובה. נפלא, הציל את נפשו. מי שהיה צדיק כל השנים ופתאום נהיה רשע ומת, איך דנים אותו? כרשע. הוא יגיד מה, אבל 40 שנה הייתי חרדי. חודש הייתי חילוני. 40 שנה הייתי חרדי. למדתי בתלמוד תורה, בישיבות, נתתי צדקות. עשיתי הרבה דברים. באתי לבית כנסת שלוש פעמים ביום להתפלל. עכשיו החודש עבר עליי קשה, בעדתי בתורה, בעדתי במצוות, לא הנחתי תפילין, חיללתי שבת, הלכתי עם איזה גויה. נו בסדר, אז חודש הייתי עם רשע מרושע, אבל מה עם 40 שנה? מה כתוב פה? לא תזכרנה לא צדקותו. זה לא מופיע לו בתיקייה. מדליקים במחשב, פלוני בן פלוני, מה מסתכלים? רשע מרושע. מה עם 40 שנה שלמד? לא מופיע בתיק. לא מופיע. נמחק. תראו מה זה רבותיי, איזה פחד פחדים. צדקת הצדיק לא תצילנו ביום פשעו. הוא לא יכול להגיד, הייתי פעם צדיק. מה עם כל השנים שהייתי עושה חסדים? מה עם כל השנים שהתפללתי בבחיות לבורא עולם? באלול באתי לסליחות 40 שנה ל-40 יום. מיליונים של מצוות עשיתי, מה איתם? בעדת בקדוש ברוך הוא, איבדת את הכל. בעדת בשטן, איבדת את כל העבירות שלך. בעדת בהשם, הפסדת את כל המצוות שלך. הכל הולך אחר החיתום. שמעתם את הפסוק הזה? מה זה הכל הולך אחר החיתום? איך זה נגמר, זה מה שמעניין. לפעמים בן אדם לבא ממך כסף, היה אמור להחזיר לך תוך שנה, משך אותך 10 שנים. פיזיונות, תחנונים, תבוא עוד חודש, אין לי עכשיו, תתקשר עוד חודשיים, לא מסנן אותך, חוסם אותך, מחליף לך טלפונים, מה לא, את הנשמה הוציא לך. אז זה בחברו פרוטה כאילו נפשו גזר ממני. יפה מאוד. אז עכשיו, עברו נגיד 10 שנים של עינויים, מענה לך את הנפש, כבר השתגעת כבר, וואו, כמה סבלתי מהנבל הזה, לא עובר רשע ולא ישלם. יום אחד, אחרי 10 שנים, הרשע מתקשר אליך שכבר התייאשת ממנו כבר. זהו, כבר נחלשת, אין לך את הכוחות. איציק, מה נשמע? כן, מה? זה אבי. מה אבי, מתי אתה מתקשר אליי? בדרך כלל אני הוא זה שמחפש אותך. מה הוא אומר? תשמע, אני החלטתי להתנצל בפניך, לחזור בתשובה, אני חייב לך עדיין 80% מהחוב,
אני עכשיו מגיע אליך עם מזוודה מלאה במזומן. מגיע, מה זה פה, בדיחה? אולי זה מצלמה נסתרת. מופיע הרשע עם מזוודה, הנה כל הכסף שלך. חטאתי, אביתי, נשק לו את היד, את הרגליים, תמחל לי, נסחילה על כל הסבל שעשיתי לך. כמה רדפת אחריי, מי יודע כמה לילות לא ישנת בגללי, אני מבקש סליחה. אתה רואה את כל הסכום, וואו, מה היית, בקרשים היית. קיבלת את הכסף, למחרת שכחת מ-10 שנים של איסורים. אתה רואה אותו למחרת, מה עניינים, מה שלומך, איך המשפחה, איך הילדים, מה עם ה-10 שנים שעינה אותך? הכל הולך אחר החיתום. תשמעו סיפור מדהים. אני הייתי בלס וגאס. לס וגאס, עשיתי שם שבתון. שבתון לישראלים. כשאני מגיע לשם, תמיד זה מתחיל במנחה, ערב שבת. מגיע לבית כנסת, רואה מלא ישראלים, מלא טיפוסים, כל מיני חילונים, חלק קצת יותר דתיים. אומרים, מנחה, תפילת מנחה. מה אני רואה? אני רואה איזה אחד, שער ארוך, כובע חום כזה של קובוי, ג'ינס כזה ובגדים מוזרים, נראה כמו אלה מהרוקנרול, הנגני בלוז, נראה כזה, איזה אחד גוי מטקסס נראה. אמרתי, וואו, כאשר עבדתי, עבדתי. איפה באתי? זה כאלה שזה לא יהיה חזן כל השבת. אמרתי לעצמי, טוב, ריבונו של עולם, זה חלק מהאיסורים של, של זיכוי הרבים. אתה אוכל הרבה חצץ, אין מה לעשות. אני יושב ככה עם הלב שלי החול, פתאום אני רואה החילוני הזה, יודע להתפלל, בדרך כלל החילונים של היום מכילה מכבולה, הם לא יודעים לקרוא. כל מילה שנייה טעות. מסכן זה הרמטכ"ל הזה עכשיו, מת לו בן, אמרו לו תגיד קדיש, לא ידע לקרוא מילה אחת. רמטכ"ל צבא ישראל, לא יודע לקרוא עברית, לא יודע, עם נקודות. לא היה מילה אחת שהוא לא טעה בה. אני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, החיים שלי ושלכם היה בידיים שלו, והבן אדם הזה לא יודע לקרוא. זה אמור עכשיו לנהל את המדינה, לנהל את הצבא. זה הרמה של הדור. זה לא רק הוא, זה כל הדור. תביאו לי דוקטורים מהאוניברסיטה, פרופסורים, עורכי דין. אני מתכתב עם דוקטורים, עם עורכי דין. כל מילה שנייה, שניות כתיב. ועוד יש בטלפון מתקן איות. כמה צביעות, כמה טעויות. פעם בא לי איזה דוקטור, אומר לי, אני יש לי כמה תוארים. אתה אומר לי שאני לא יודע לקרוא. אני אומר, אל תיתן לי לבייש אותך. תאמין לי, לא כדאי לך. מה? אתם שומעים מה הוא אומר? תביא, אני אראה לך איך אני קורא. טוב, תביאו רמב״ם. דף ראשון ברמב״ם. תתחיל לקרוא. לא יודע איך לקרוא. בבולבל, מילים אחרות יוצא לו מהפה. לא יודע איפה שמים פסיק, איפה שמים נקודה. לא יודע לקרוא. אתם יודעים מה, אני בבית כנסת אצלי בשבתות, יש לפעמים מציאות שיושבים שם נגיד 50 איש, ואני עובר אותם אחד אחד, וזה כבר בעלי תשובה, אנשים שכבר כמה שנים שומרים מצוות, חלק לומדים בישיבות. אני עכשיו עובר אותם אחד אחד, למי אני אתן מפתיר? עליית מפתיר. כי אני יודע שאף אחד לא יודע לקרוא. כי אני לא רוצה לבייש אותם. מפתיר זה שפה קשה. יש הרבה מילים קשות שם, צריכים לדעת לקרוא. אם אתה לא יודע לקרוא, כל מילה שנייה יוצא לך טעות. אז אני מחפש, אז לפעמים יוצא שיש לי רק בן אדם אחד מתוך ה-50 שיודע לקרוא. אז כל שבת אני צריך לתת לו מפתיר. אז אנשים אומרים, למה כל שבת אתה נותן לו מפתיר? הוא לא באבל. בדרך כלל נותנים את זה לאבלים. אני אומר לכם, אני אגיד לכם את האמת, אני לא נעים לי לבייש אתכם. מה, אני כל מילה לתקן אתכם? יש לך שני דפים לקרוא. תעשה לי פה 50 טעויות, אנשים משתגעים, כמה טעויות אפשר לתקן? אנשים לא יודעים לקרוא, חד וחלק. הנה, השבת הייתי באיזה שבתון באיזשהו מקום, היה שם איזה אחד עורך דין, בא אליי, התחיל לדבר איתי. העורך דין שלך וזה, ואני חברים, אנחנו ביחד, אנחנו חולקים משרד לפעמים, דבר איתי, גם אני עורך דין. דיבר דווקא דברי תורה יפים, הבן אדם. איש נחמד, יודע תורה. נתנו לו עליית מפתיר, אולי 50 טעויות הוא טעה.
עורך דין חריף מאוד, מצליח מאוד. אתם רואו איזה בניין הוא גר. זאת אומרת, הוא עושה מיליונים, אבל לא יודע לקרוא. חילונים של היום לא יודעים לקרוא. גנרלים, רמטכ"לים, עורכי דין, דוקטורים, כולל חברי כנסת, לא יודעים לקרוא. תביא את אביגדור ליברמן, הוא לא יודע לקרוא מילה אחת מההפטרה. הוא היה שר הביטחון. זה הרמה של עם ישראל. אל תיתנו להם לעבוד עליכם, הם בזים לחרדים. חרדים, ליבה, מה, לא לומדים ליבה? כל ילד חרדי קורא יותר טוב מראש הממשלה, מה ליבה? הוא לומד רמב״ם, לומד גמרות, לומד ארמית, לומד... כל הלימודים שלו זה בלי נקודות. הוא יודע לקרוא בלי נקודות. אתם יודעים לקרוא בלי נקודות? עם נקודות אתם טועים. אבל זה המציאות שלנו, לא חלילה בא לזלזל, אני רק מתאר מצב. בקיצור, רבותיי, אז בא לי הדוקטור הזה, וואו, כל כך הרבה תארים, אמרתי לו, נו, הבנת? ירד אבל וחפוי ראש. בקיצור, אני מגיע שם ללס וגאס, רואה את הקובוי הזה עם הכובע החום, עם השערות, אמרתי, וואו, איפה נפלתי. פתאום אני רואה שהוא קורא את המילים נכון. שרשו בביתך, קרא את הקורבנות נכון. ידע להתפלל, גם בחזרה של התפילת 18, הוא ביטא את כל המילים נכון. יש שם כמה מילים שאפשר לקרוא אותם דומה, וזה משבש את כל המשמעות. ראיתי שהבן אדם הזה כנראה היה תלמיד ישיבה. כי אם לא, הוא לא היה יודע לקרוא ככה. הבנתי את זה מיד. עכשיו אומרים לי, כבוד הרב, תדבר, היה קבלת שבת. עכשיו עומדים להתפלל ערבית של שבת, אומרים לי, יש איזה חצי שעה, תיתן דרשה. הוא יושב לי שורה ראשונה, אני פה, הוא יושב לי פה שורה ראשונה. על מה אני אדבר? דיברתי על שערות, ועל תרבות הגויים, ואיך הישראלים כל כך מתאמצים להיראות כמו הגויים שהם רואים בטלוויזיה. אחרי שנגמרה תפילת ערבית, הוא רץ אחריי למסדרון, בחוץ. מה אתה חושב, כבוד הרב, שאני לא יודע שכל הדרשה הייתה עליי? אמרתי לו, אלא על מי? על סבתא שלי. ודאי שהוא היה עליך. אמר לי, ככה אתה חותך ככה בבשר, בלי חשבונות וזה. אמר לו, אני צריך להתבייש ממך, אני מנסה להציל אותך. מה הוא אומר לי? אל תראה אותי ככה, אני למדתי בפונוביץ'. אחת הישיבות החזקות שיש. אמרתי לו, מה? הוא אומר, כן. מה, הבנתי שאתה כבר היית תלמיד ישיבה, ראיתי שאתה קורא נכון. אז מה קרה? עברתי כמה טראומות בצעירותי. בקיצור, אמרתי לו, תשמע, זה לא מתאים. אתה יודע את האמת, מה אתה מסתובב ככה כמו איזה גוי מטקסס? לך תסתפר, תתחיל להתלבש כמו בן אדם. הוא מתחיל להראות ככה סימני שבירה. קיצור, יש לי עכשיו כל השבתות דרשות. הוא בא, מתחזק, איך אומרים? הדלקתי בו את הלהבה של התורה. אמרתי לו, מחר מוצא שבת, יש דרשה עם המיקרופון, יבואו הרבה אנשים, פה זה שבתון, אבל יבואו במכוניות. אתה חייב לבוא מחר, ובעזרת השם נוריד לך את כל הרעמה, תביא איתך מספריים, לעיני כולם, נשים את זה ביוטיוב, יהיו לזה עשרות אלפי צפיות, לפחות תרוויח קידוש השם. עושה לי ככה, בסדר. אמרתי, וואו. למחרת אני מגיע, יש את הדרשה הזאת, אתם יכולים לראות אותה ביוטיוב. תוך כדי הדרשה, אני אומר, רבותיי, יש עכשיו אירוע חגיגי, שמחה גדולה, קידוש שם שמיים ברבים, יש כאן את הבחור הזה עם השערות, אנחנו עכשיו נוריד לו את השערות לעיני המצלמות, ונעשה קידוש שמיים. מה הוא עונה לי פתאום? הוא אומר לי, לא, לא, עושה לי ככה, לא, לא, מה פתאום? אתה רוצה להוריד לי את השערות, זה כמו שאתה מוריד לי את היד. אמרתי לו, אבל דיברנו אתמול. אומר, כן, אבל לא, לא, לא שייך. מה פתאום? לקח לי הרבה זמן לגדל. קיצור, סיימתי את הדרשה. אמרנו לפני שאני יוצא מלס וגאס, מי רוצה לבוא לישיבה אצלנו במונסי לאיזה כמה שבועות, לראות מה זה ישיבה, מה זה תורה? הצלחנו לארגן קבוצה של 8 חבר'ה. צעירים, חברים, זה עובד בלקסמית, זה בקוסמטיקה. צעירים רווקים. הרב של המקום, יש להם רב צדיק שם, צעיר, ארגן משלחת, הגיעו לישיבה. ברגע האחרון הבחור הזה הצטרף עם השערות. בא לישיבה, אחרי כמה ימים בישיבה, שחזר לגמרא כמו אריה, עכשיו הוא יודע ללמוד,
הוא למד בישיבה רצינית, חזר לו הלימוד, חזר לו החיים. אמרתי לו, נו, אני בא עכשיו למסור להם שיעור, אולי עכשיו נוריד לך את השערות. הוא אומר, טוב, אי אפשר עליך אתה. טוב, תביאו מספריים, יש לזה, שמנו את זה בפייסבוק. לא יודע, שואלה לזה מאות אלפי צפיות בפייסבוק, בקטע הזה, שאני מוריד לו את השערות, אבל מרוב שאלה שערות, זה לא חותך. אז האצבעות נשברו לי מהמספריים. איך שהורדנו לו את השערות, הסתפר. טוב, עכשיו הוא יושב בישיבה, איזה חודשיים. עכשיו יש לו עסק, הוא עצמאי, יש לו דוכן למכירת מוצרי קוסמטיקה. הוא בא אליי אחרי איזה חודשיים, אומר לי, כבוד הרב, אני חוזר לווגאס מחר. זהו, יש לי כרטיס. מה, אחרי חודשיים בישיבה אתה רוצה לחזור לסדום? אומר לי, אין לי ברירה, חודשיים אני משלם שכר דירה, לא עשיתי דולר, אני אפסיד את המקום. עלה לי 20,000 דולר החודשיים האלה. כמה זמן אני אשאר פה? אמרתי לה, אתה דואג על כסף? מה, אתה לא יודע שהפרנסה זה הכל מת השם? מה, יכול להיות שבן אדם מוותר על הכסף, בא לשבת באוהלה של תורה, ללמוד תורה, והקדוש ברוך הוא יגרום לו שהוא יפסיד בגלל זה כסף? ככה אתה מכיר את השם? משיב רעה תחת טובה? הרי כתוב בגמרא, משיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. מי שכפוי טובה, עשו לו טובות, והוא משיב רעה במקום להשיב טוב. הקדוש ברוך הוא ידאג שלא יזוז הרע מהבית שלו לעולם. לא תמוש רעה מביתו כתוב. אז מה אתה אומר, שהקדוש ברוך הוא כפוי טובה? בן אדם מתאמץ, סוגר את החנות בשבת, לא רוצה לחלל שבת, מוותר על הכסף, ומה השם עושה? מוריד אותו לרחוב. זה נראה לך הקדוש ברוך הוא? כן, אתה צודק, אבל תשמע, בכל זאת, מה, אני חייב לחזור, יש לי סידורים. אמרתי, טוב, מה לא עשיתי כדי שלא יחזור? הוא אומר, אני חייב, אין לי, יש לי כבר כרטיס למחר. טוב, למחרת אני מגיע לישיבה, הוא היה אמור כבר לטוס, בבוקר. בצהריים אני מגיע, אני רואה אותו. מה קרה? הוא אומר לי, אתה לא תאמין. הוא אומר לי, אתה לא תאמין. כבר הייתי אמור לטוס. החלטתי להישאר. אני אומר לו, למה אבל? מה השתנה? כי אני לא הצלחתי לשכנע אותך אתמול. הוא אומר לי, תשמע, אתה לא תאמין מה קרה. הוא אומר, לפני כמה שנים, הייתה לי שותפה גויה בקוסמטיקה. היינו שותפים. אחרי זה נפרדנו בריב, היא גזלה ממני כסף, סכום כסף גדול. התחלתי לרדוף אחריה, לגבות ממנה את החוב. מה שלא עשיתי, היא לא רוצה להחזיר את הכסף. הפכתי עולמות, שלחתי לה קולקשן, עבריינים. מאיימים עליה, היא לא נשברת. אני אומר, אני אתבע אותך, אני אנשין עלייך, אני אעשה ככה, אני משטרה, תביא... לא נשברת. לא נכנעת. אומר, אני חודשים רדפתי, בהתחלה ניסיתי בטוב, בתחנונים, איך את עושה כזה דבר, לא עזר כלום. שהלכתי למאפיונרים, לא, תהרגו אותי, לא מחזירה. לא החזירה. אומר, אחרי שהלכת אתמול, אני זהו, אמרתי, אני חייב לחזור לווגאס. לא עוברת שעה אפילו, פתאום אני מקבל טלפון. אומר לי, שנים לא שמעתי מהגויה הזאת, שנים, זהו, נשכח העניין. מתקשרת אליו, שלום, זוכר אותי? זוכר אותך, אה? תשמע, אני חייב לדבר איתך. מה קרה? תשמע, אני נכנסתי ליוטיוב, ראיתי שיש איזה רב אחד נותן דרשה על גויים צדיקים, righteous gentiles. הייתי סקרנית מה זה, לחצתי, שמעתי עכשיו שעה וחצי דרשה, כמה זה חמור לגוי או גויה להיות גנב. עונש מוות, אין לך עולם הבא, לא ידעתי את זה. הוא אומר הרב של הגויים יש עולם הבא, אבל הם חייבים לשמור שבע מצוות בני נוח. ואם הם גונבים, העונש שלהם אפילו יותר גרוע משל יהודים. יהודים מקבלים, צריכים לשלם כפל, הגוי עונש מוות. אומר, כל כך עכשיו אני בלחץ, שהחלטתי שאני חייבת להחזיר לך את הכסף ואתה עוד יהודי. אולי אתה מכיר את הרב הזה, שמעת על הרב יוסף מזרחי? היא עכשיו בווגאס בכלל, הגויה, היא לא שנים הוא לא שמע ממנה. אני אמרתי לו, מה, נראה לך שאתה תפסיד את הכסף? לא עברה שעה, היא מתקשרת אחרי שהכסף היה אבוד. היא אומרת לו, אני יכולה להחזיר לך את הכסף?
אומר לי, אבל אני שנים התחננתי אליי, טוב, אני לא ידעתי שזה חמור. עכשיו אני נכנסתי ללחץ. אומר לה, מה זה מכיר? עכשיו הוא הטיף לי אתמול פה בישיבה וזה. בקיצור, אני שואל אותו כמה היה הסכום, הוא אומר, 20,000 דולר. אמרתי לו, לא אמרתי לך אתמול, אמרת לי, הפסדתי 20,000 דולר, אמרתי לך, מה, בעיה להשם להחזיר לך את זה? בעיה בשביל השם. אתם שומעים? אני סיפרתי כבר את הסיפור הזה כמה פעמים. בינתיים הבחור הזה עלה לארץ עכשיו, הוא חי פה, נשאר דתי, ברוך השם. זהו, עד היום הוא שומר מצוות. הוא בא, הולך, מגיע, חוזר. איך אומרים? ניצל הבחור. אבל תראו מה היה הסיכויים. אני כבר לא הצלחתי לשכנע אותו לא לחזור. זהו, אם הוא חוזר עכשיו לווגאס, עוד חודש לא תזכור שהוא היה קיים בכלל. חוזר לשטויות, לקוסמטיקה. למי מוכרים קוסמטיקה בלס וגאס? לגולות. שים לי פה, תמרח פה, תעשה פה. מה, כמה זמן יחזיק מעמד? קיצור, נס כזה היה. נס כזה היה, גויה התעוררה פתאום, החליטה לראות דרשה. ואיך הדרשה נקראת? גויים צדיקים. רצתה לראות מה זה גוי צדיק, באנגלית. תראו מה זה, רבותי, השגחה מבורא עולם על כל פרט ופרט. לפני שמסיימים, רק אני אגמור את הנביאה, את הנבואה הזאת, כדי שלא נסיים אותה באמצע. ממשיך הקדוש ברוך הוא ואומר, ואתה בן אדם אמור על בני עמך, צדקת הצדיק לא תצילנו ביום פשעו, ורשעת הרשע לא ייכשל בה ביום שובעו מרשעו, וצדיק לא יוכל לחיות בה ביום חטאתו. אם נהפכת לחוטא, כל הצדיקות שלך של כל השנים לא תחיה אותך. טוב, ממשיך, באומרי לצדיק חיו יחיה, והוא בטח על צדקתו ועשה עוול, הוא אומר, אני כבר צדיק, אני חרדי, אני מה, בסדר, אז יאללה, איך אומרים, בוא נחפף קצת. ועשה עוול, כל צדקותיו לא תזכרנה, צדקותיו בלשון רבים, כל הצדקות שהוא עשה, כל המצוות, ובעוולו, בעוול שהוא עשה, אשר עשה, בו ימות. פעם הבאה ששואלים אותך למה מתים אנשים, למה? לא בגלל הסרטן, לא בגלל החמאס, לא בגלל הקוביד, הקורונה, לא בגלל הטרור, לא בגלל המלחמה, לא בגלל כל מיני אסונות טבע שקורים בעולם, למה מתים אנשים? אך ורק מהעבירות. איש בחטאו יומת, זה פסוק מפורש. עכשיו בורא עולם מביא כל מיני דברים כדי לקיים את רצונו. פעם מביא קוביד, פעם מביא חמאס, פעם מביא מלחמה עם לבנון, חיזבאללה, טילים, רקטות, פיגועי טרור. אתם יודעים, פעם התקפי לב היה סיבה מספר אחד למוות בעולם. מה גורם לאנשים לקבל התקפי לב? אפילו אנשים רזים, מלא שמנים, קולסטרול, לא משגיחים בבריאות, מעשנים כבד, פתאום הלב מפסיק, מתים. בסדר, זה מובן, מבחינה בריאותית הם הזניחו, אבל בחור אטלט, רזה, שרירי, ג'ים כל יום, פאק, פתאום גיל 45, או סטרוק, שבץ, מוחי, או התקפי לב. מה הולך פה? מרוב הסטרס. הלחץ, הלחץ בעסק, הלחץ במשפחה, הלחץ מכל מה שקורה בארץ, הלב לא יכול לעמוד בלחץ, בום, הבן אדם מקבל איזה שבץ ומת. אבל היום יש כבר מחלה שלקחה מקום ראשון, מה היא? הסרטן. זה לא יאומן כי יסופר, זה הורג עשרות רבות של מיליונים כל שנה. אין מה לעשות, פתאום מגלים שבן אדם יש לו את הגידול, תוך חודשיים, שלושה, ארבעה, חמישה, לפעמים תוך שלושה שבועות, הלך הבן אדם. אין לדבר תרופה עד לרגע זה. יש כל מיני טיפולים, הקרנות, קימו, בדרך כלל זה עוזר ל-15% מהאנשים. זאת אומרת, לא כל אחד שנגזרה עליו מחלה קשה ימות.
יש בזה גם סטטיסטיקות, יש תלוי באיזה איבר בגוף זה. יש אנשים שניצלו מזה, בעיקר זכיתי להכיר כאלה, ניצלו מזה, חלק חזרו בתשובה, חלק לא, חלק להם פעם ראשונה ניצלו, לא חזרו בתשובה, אחרי שנה קיבלו שוב, ואז נפטרו, הכל ראיתי כבר. אבל זה, מה אומרים? זה בגלל הפלאפונים, זה בגלל האנטנות, זה בגלל האוכל התעשייתי, זה בגלל הסיגריות, זה בגלל, אני יודע מה, כל אחד ממציא משהו. 5G, בגלל הווי-פיי. בסופו של דבר, אנשים לא מבינים. היום זה זה, מחר זה משהו אחר, זה לא משנה. עכשיו בורא עולם אומר, יש בעולם הזה יותר מדי מחללי שבת, יש יותר מדי מצעדי תועבה, יש יותר מדי חילונים שמבזים את הדת ושורפים את התורה שלי יום יום במעשים שלהם, ואני לא יכול להמשיך להבליג על זה לעולם. השטן דורש תגובה, ואין מה לענות, ואין מה לענות, בדין, מגזרה גזרה. אז תראו רבותיי, נכון, נכון שיש דרכים בדרך הטבע לתרץ למה אנחנו מתים ולמה אנחנו מפסידים כסף וכו', אבל מה שורש הבעיה? בורא עולם החליט שנמות. איך נמות זה פחות רלוונטי. ביני לבינכם, אם במקום חמאס ארור נאצי שפל, שבאו וירו בנו ושרפו והרגו וכל מה שהם עשו, אם הייתה רעידת אדמה בארץ, לא חמאס, רעידת אדמה, כמה בניינים נפלו, 1400 מתים בדקה. כולנו היינו עצובים, כולנו היינו בשוק, כולנו היינו בוכים כמה שבועות, לאט לאט חוזרים לשגרה. לא היה בנו שום כעס, לא היה בנו שום זעם, לא היינו יוצאים לשום מלחמה עם אף אחד, לא היינו צועקים, ננקום. האגו שלנו לא היה נפגע. רעידת אדמה, טבע, בד לק. היי, אותו כמות מתו, אבל פה זה לא מהמחבלים, הארורים האלה. אז אין פה עניינים של אגו. אין כאן גאווה. הגאווה לא נפגעה. טבע! טבע! מזל רע, ביש מזל! זה קורה ביפן, זה קרה באיראן. הרבה רעידות אדמה יש. גם לנו, הגיע תורנו. מישהו אחד היה חוזר בתשובה? אף אחד. אתם יודעים כמה אלפים עכשיו שומרים שבת מאוקטובר 7? עכשיו הייתי בסמינר, באו לי כמה בחורות, נהיו שומרות שבת. שאלתי, אבל איך, מה? אומרים, הבנו שיש מידת הדין בעולם, זעם נורא, אני מרגישה שהעולם מגיע לסוף. תמיד שמעתי דרשות וזה, והבנתי שיום אחד אני צריכה להיות שומרת שבת. אז אחרי מה שקרה, הבנתי שאם לא עכשיו, מי יודע מה, אולי אני הבאה בתור. אחד מהם הייתה חברה הכי טובה של החטופה, עד עכשיו. היא אומרת, אני קיבלתי על עצמי שמירת שבת בשביל החברה שלי, וגם אם היא תשתחרר חיה, אני אמשיך לשמור שבת. זה לא רק בשביל שהיא תשתחרר. זהו. קיצור, אנשים הבינו שחייבים להתעורר, אבל אם הייתה רעידת אדמה, היו אומרים, טבע, מה אתה רוצה? יש לחצים באדמה. היה פיצוץ, נפלו כמה בניינים, זהו, היו מאשימים את המהנדס במדינה שלא חיזק את הבניין. אף אחד לא יגיד, הריבונו של עולם הרג 1,500 איש בגלל שהוא לא מרוצה מהצורה שאנחנו מתנהגים בה. מה, רעידת אדמה זה מבורא עולם? מבינים? אבל שהוא שולח לך מחבל ארור נאצי, לפני שהוא הורג אותך, מה הוא צועק? זה הכל מהשם, ככה הוא צועק לך בפנים, אללה ואכבר. הוא לא הורג אותך סתם, הוא תמיד צועק את שם השם. מה, אתה עיוור? ואז גם אתה נביא. אתה לא רואה מה קורה פה? מה, אתה עיוור? אתה לא רואה שבורא עולם שלח את החיות טרף המפלצות האלה להמלל את כל העולם ובפרט את היהודים? אתה לא רואה שהם כבשו את כל העולם? אתה לא רואה שכל אירופה שלהם כבר? אתה לא רואה שכולם מתחנפים אליהם ורועדים מהם אף על פי שהם אנלפבטים רובם? אף על פי שהם לא המציאו המצאה אחת שהועילה לאנושות מעולם חוץ מפלאפל וחומוס וכמה שירים של פריד אל-אטרש ואום קולטום, חוץ מזה מה הם תרמו לאנושות? 4,000 שנה שום דבר.
שום תרופה, שום המצאה, שום טכנולוגיה, כלום. הם בעצמם אומרים. אני אראה לכם נאומים של עיתונאים מצרים. אומרים, אם אנחנו כל הערבים מחר בבוקר נמות כולם, העולם לא ירגיש שום דבר רע קרה. לא הועלנו בכלום, ואנחנו לא מועילים בכלום. רק צרות אנחנו עושים לעולם. ככה אומר, אני אראה לכם את הוידאו הזה. אומר, אף אחד לא היה מרגיש בחסרוננו. אומר המצרי, מוסלמי בעצמו, פה במצרים, בתחנת טלוויזיה. לא יודע איך הוא עוד חי. אם הוא עוד חי. לא יודע איך הוא עוד חי כזה, אחרי הנאום כזה. אומר, האירופאים, האמריקאים והיהודים, ינשמו לרווחה. סוף סוף הסרטן הזה שאכל להם את החיים, סוף סוף נעלם מהעולם. במה הועלנו? חוץ מלפקוד ולילל ולנצל את כל העולם ולפגוע בו. תתעוררו ערבים, תתחילו להיות בני אדם. וואלה, זה נאום הוא נתן. פלא פלאים, סוף סוף איש אמת אחד. אבל אתה לא רואה שבורא עולם עוזר להם? החליטו להוריד את התאומים. ממתי הם יודעים להטיס מטוס בוינג ענק עם 500 איש, לכוון בול למרכז של הבניין? מי יודע להטיס כזה מטוס? אתה לא רואה שהאמריקאים לא... הם באו לבית ספר טיסה בפלורידה שם, אמרו, מחר אנחנו מתחילים ללמוד איך נוחתים. אומרים, זה אנחנו לא צריכים ללמוד. לא, לא, ככה היה. ככה היה. אמרו, לנחיתה אנחנו לא צריכים לבוא. רק רצינו לדעת איך להמריא ולהטיס את המטוס. המדריך הגול אומר, רגע, ומה עם נחיתה? הוא אומר, לא, לא, אנחנו לא צריכים לנחות. תגידו לי עכשיו, אם אתה מדריך טיסה, באים לך 15 ערבים, אתה רואה אותם מתפללים, אללהו אכבר, אתה רואה שהם קיצוניים, ובסוף אתה אומר, טוב, מחר מתחילים ללמוד נחיתה. אומרים, לא, זה אנחנו לא צריכים ללמוד. אתה לא מתקשר ל-FBI מיד? איך שהם הלכו? היי, תשמעו, יש פה חשד גדול מאוד לאיזה פיגוע גדול. יש לי פה 15 טרוריסטים, אומרים רק רוצים להמריא ולטוס, אבל לא רוצים לנחות. כנראה הולכים להפיל פה מטוסים על עניין, נכון? אני בשתי דקות הייתי מבין את זה. אף אחד לא הבין. המודיעין לא קלט, למה? השם החליט שיהיה ספטמבר 11. השם החליט שיהיה אוקטובר 7. המודיעין לא פעל, הרדארים לא פעלו. כל מיני דברים קיצצו, סגרו, כולם היו באילת פתאום, פתאום יש מסיבה ליד הגבול. מה, אתם לא רואים את יד השם? עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, אף להם ולא יריחון. שמעו אותו, רבותיי. ממש אני מסיים עוד כמה דקות. ממשיך הקדוש ברוך הוא ואומר, שמעו טוב. ובאומרי לרשע, מות תמות ושב מחטאתו, אני לא אמות, אני אחזור בתשובה, ועשה משפט וצדקה. איך אומרים? שפט את עצמו. אם אני אמשיך ככה אני אבוד. והתחיל לתת עכשיו צדקות ולהיות צדיק. שומעים? חבול ישיב, רשע גזלה ישלם, בחוקות החיים הלך, פתאום נהיה צדיק. לבלתי עשות עוול חיו יחיה, גם יחיה בעולם הזה לא ימות צעיר, וגם יחיה לעולם הנצח, לא ימות. אדם כזה לעולם לא ימות, הנשמה הולכת לעולמות העליונים, נשארת לנצח. כל חטאותיו אשר חטא לא תזכרנה לו. שומעים? אני קורא לכם מילה במילה. משפט וצדקה עשה, חיו יחיה. עכשיו ממשיך הנביא ואומר, ואמרו בני עמך, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לנביא, בני ישראל יגידו, לא ייתכן דרך אדוני. איזה קשוח הקדוש ברוך הוא. למה הוא כזה תקיף? זה בלתי אפשרי. לא תיתכן דרך אדוני. והם הדרכם לא ייתכן, תגיד להם, הם אשמים, לא אני, לא יכולים להאשים אותי בזה. דרכיהם לא ייתכן, בשוב צדיק מצדקתו ועשה עוול ומת בהם, ובשוב הרשע מרשעתו ועשה משפט וצדקה עליהם, הוא יחיה. שומעים? בקיצור רבותיי, בסוף הדף, אני מקצר כי כבר עזל הזמן,
בסוף הדף הזה, בנביא יחזקאל, הקדוש ברוך הוא אומר עוד משפט שצריכים עליו להסביר, ובזה ניתן זמן לשאלות אם יש. הוא אומר שחי השם, עוד פעם הוא חוזר ונשבע בשמו, כי לא אחפוץ במות המת. בהתחלה הוא אמר לא אחפוץ במות הרשע. אחד שעושה עבירות במזיד נקרא רשע, גם אם יש לו לב טוב. עכשיו הוא שינה את הלשון, לא אחפוץ במות המת. מה, איך אפשר להמית מת? אלה שמנותקים מהקדוש ברוך הוא כבר קורא להם מתים. אני לא חפץ להמית את המת, הוא כבר מת, הוא מנותק ממני, אין לו שבת, אין לו קידוש, הוא לא לומד תורה, לא מתפלל, לא מדבר איתי, לא מניח תפילין, לא כלום, שום קשר אין לו אליי. כלב וחתול כבר יותר קשורים אליי מאשר הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא חפץ להוציא אותו להורג, הוא כבר מת, הוא מנותק ממני, הוא מנותק, אין לו חיים, אין לו חיים מוכנים. מה זה משנה שהוא אוכל ושוטה וישן ונוחר ונוסע באוטו? מה יש בזה? הרי העולם הזה זה הכנה לחיי הנצח, וזה אין לו, אז הוא כבר מת. מה עכשיו אני גם אביא עליו גם עונש מוות לגוף? אלא מה, לא אחפוץ במות המת, כי אם בשובו מדרכו הרעה וחי. זאת אומרת, מי שמנותק מהתורה, איך בורא העולם קורא לו? מת. יש בושה יותר גדולה מזאת? למה הדבר דומה? לפלאפון. יש לך עכשיו כבל, הוא מחבר לחשמל, והחשמל נותן לו חיות. אם עכשיו הוא יתנתק, מהשנייה שהוא יתנתק, מה קורה? 89, 88, 85, כל כמה דקות יורד עוד אחוז, עוד אחוז, עד שמגיע לאדום, כבר 6 אחוז, נהיה אדום. אתה יודע, יש לך רבע שעה אחרונות. זה איך אומרים, גיל זקנה, כבר אדום. הבטריה הולכת להיגמר, אוטוטו, אתה לא יודע, רבע שעה, 20 דקות, נשאר לך שנה, שנתיים, זמן קריטי עכשיו, מתחיל צפצופים, פיט, פיט, אוטוטו נגמר. אז הוא אומר לך, אני לא חפץ להמית אותו, תראה, הוא מנותק ממני, הוא כבר בתהליך של מיטה, יורד, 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 אני רוצה שיתחבר חזרה לכבל. מה זה להתחבר? לקבל ממני קשר, לחבר את הקשר איתי, ואז הוא יחיה, נאריך לו את החיות, עולה ל-20, 30, 50 אחוז. זה בדיוק מה שמדובר פה. אתה כרגע בתהליך של המתה, המתה, בגלל שאין הדתה יש המתה. אם היה הדתה לא היה המתה. אם כולם היו נהיים דתיים שומרי מצוות, אז לא היה מתה, איזה סיבה יש להוציא אותם להורג? בשביל מה צריכים לשלוח רוצחים מחבלים שיצעקו להם על הוא אכבר כל שני וחמישי? ומה? סדיסטיות? מה, אני נהנה לענות את בניי? זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה בשבת בפרשה, בפרשת בשלח. מה תצעק אליי? המצרים מתקרבים עם צבא, בני ישראל עומדים מול ים סוף, והים לא נפתח כמו שהבטיח השם. לא נפתח הים. המצרים מתקרבים, זה עניין של כמה דקות. מה, בחיות, צעקות, מי רוצה עכשיו לחזור לאושוויץ? הנאצים מתקרבים, מה, החזירו אותנו למחנות עבודה אחרי כל מה שעברנו? מה? איך אפשר בכלל להאמין כזה דבר? כולם צועקים, בוכים, משה צועק, בוכה להשם, מה השם אומר לו? מה תצעק אליי? מה זה מה תצעק אליי? למי אני אצעק? לבוגד עם הכיפה בגודל של שקל, שהלך עם האחים המוסלמים, אליו אני אצעק. לחבר השוטה שלו, הלפיד, למי אני אקרא? למי אני אצעק? לביבי? למי אני? תגיד בבקשה, למי אני אצעק? תציע לי אלטרנטיבה. משה צועק לקדוש ברוך הוא, אנחנו עומדים למות פה כולם. אומר לקדוש ברוך הוא, מה תצעק אליי? דבר על בני ישראל וישאו. או, עכשיו מתחילים להבין. בא השטן, הגמרא אומרת, בא השטן לקדוש ברוך הוא, אומר, ריבונו של עולם, אתה לא יכול לפתוח את הים. אתה לא יכול. אין פה צדק. למה? עלה לעובדי עבודה זרה,
ועלה לו עובדי עבודה זרה. מה ההבדל בין הבנים שלך היהודים לבין המצרים? מה, תמצא לי הבדל ביניהם. אלה המצרים עובדי אלילים לא מכירים בך, ואלה היהודים גם לא מכירים בך. תראה, הבטחת להם שתפתח להם את הים, אחד לא נכנס למים. אף אחד אין לו אמונה בך. כולם בוכים, צועקים, חושבים מה נעשה עכשיו, אנחנו חוזרים למצרים. אחד לא נכנס, אחד לא בוטח בי. הרי אני אמרתי שאני אביא אתכם למדבר ואני אתן לכם את התורה. מה, אתם לא סומכים עליי? למה אתה לא נכנס למים? אתה פוחד לטבוע. השטן משתמש בזה נגדכם עכשיו, בבית דין של מעלה. אומר, אין לי רשות לפתוח לכם את הים, כי אתם לא יותר טובים מהמצרים. זה לא פייר לתפוס צד. זה לא משפט צדק. דבר על בני ישראל וישאו. תקפצו למים. תוכיחו שיש לכם אמונה בי, זה לא הזמן לצעוק עכשיו. מה, מיד נחשון, קפץ למים, רץ, הגיעו לו המים עד לאף, עברו את הפה כבר. עוד 3 סנטימטר, המים עולים, מכסה את האף, 2 דקות אתה מת. תקרב לדקה האחרונה של חייו כביכול. אבל לא מעניין אותי, אני אמות ימות, אני את שלי עשיתי. הטענה אחר כך יהיה נגד בורא עולם. איך עשית כזה דבר? הבטחת שתפתח את הים, תיתן לנו תורה. בטחתי בך, נתת לי למות. טוב, שבור את הראש עכשיו עם זה. מה אתה רוצה לעשות? אני את שלי עשיתי. עכשיו זה לא בידי. איך שהגיעו לו המים לאף, נפתח הים. זאת אומרת, מה ראינו פה? שבן אדם צריך לקפוץ ראש. לא לפחד, מה יגידו, ילעגו לי, התחרפנת, מה נהיית דתייה? מה זה השמלות האלה? לא מתאים לך. היית לובש צמוד, זה כזה, לא, לא יודע, זה מבגר אותך. יש איזה אחת, במשרד שלה, אחד החשבים, הרואה חשבון, חרדי, חזר בתשובה. חזר בתשובה. הרוויח משכורת יפה, 12,000 שקל, אז. גרי, הם יושבים אחד מול השני. עכשיו היא ממש פרוצה. פרוצה, אין לה שום גרם של כבוד לעצמה. מה, חשוף. הוא אומר, המסכן הזה, אני לא יכול להרים את הראש מהניירות. אי אפשר להסתכל, כל הזמן הראש צריך להיות בשולחן. בא אל הרב, אומר לו, כבוד הרב, זה ניסיון קשה, אני לא יכול לעמוד בזה. אני לא יכול להרים את הראש, מה, אני כל היום במשרד מוריד את הראש למטה, אני לא יכול להרים את הראש. יושבת ממולי האישה הזאת, ואין לה דין ואין לה דיין. דיברת איתה, התחננתי אליה. היא צועקת, כפייה דתית. אל תגיד לי מה לעשות פה, תתפטר. אתה תגיד לי איך להתלבש? חיה ותן לחיות. ככה הרבה מהם מדברים. אין התחשבות. קיצור, הוא אומר לו לרב, אני, מה תגיד לי מה לעשות? להתפטר, יש לי אישה, ילדים, אני משתמש בכסף לשלוח אותם לתלמודי תורה, להכיל אותם. האם אני אתפטר, מי יודעת שנמצא עבודה וזה, מה אני צריך לעשות? אומר לו הרב, תשמע, לפני שממהרים להתפטר, יש לי עצה טובה בשבילך. יש לך איזו חליפה ישנה שאתה כבר לא לובש? אומר, כן. תיקח את אחת החליפות שאתה צריך לזרוק לפח, תעבור מהתחנת דלק מחר בדרך למשרד על הבוקר, תיקח את הברז של הדלק, של הבנזין, תציף את הג'קט בבנזין, תלבש אותו, הבנזין צ'יק-צ'ק מתעדה, זה לא נשאר עטוב, אבל הריח נשאר לחודש. כנס עם זה למשרד, ויהיה בסדר. אומר לו, מה זאת אומרת? איך שתיכנס, היא תגיד, מה זה הריח הזה? תגיד לה, זה הבושם החדש שלי. והיום ועלה אני בא כל יום איתו. לא, אתה לא יכול לעשות לי זה, אני יכולה לנשום. תגיד לה, שקט, תחיי ותני לחיות. כפייה חילונית. ולעשות ככה כבוד הרב, אומר 100%, אל תדאג, מחר, ממחר היא כבר תהיה רבנית. בדיוק הוא בא ככה למשרד. משה, מה אתה עושה? אני לא יכולה לנשום. מה זה? זה הבושם החדש שלי. לא, פליז, אל תעשה כזה דבר. קיבלת מה שביקשת. טוב, בוא נעשה הסכם. אני אבוא כמו רבנית, ואתה תחליף בבושם. זה, על זה כתוב בתורה בתחבולות, תעשה לך מלחמה. צריך להיות תחבולן. יש שאלות לפני שמסיימים?
זהו, כולם בהלם. הרב שבתי בחדשות, אז לפני הגדול, הגיע לשמוע ש... כבר טבע. אז מה? על זה שאמרתי שהוא לא יהודי. אם אני אומר משהו, יש לי ראיות, אני לא ממציא דברים. אבל לבית משפט החילוני לא מעניין מראיות של חרדי או של רב. מעניין אותם מה הם רוצים שיהיה במדינה. זה כל מה שמעניין אותם. תסתכל על הבג"ץ בעצמך. הם מחליטים מה סביר, מה לא סביר. לא מעניין אותם חוקים. אנחנו מחליטים מה סביר, מה לא סביר. אבל תשמע, אני אגיד לך משהו, ובזה סיימנו להיום. זה כבוד ענק שרשעים תובעים אותך. זה כבוד ענק שרשעים שונאים אותך. זה כבוד ענק שרשעים מקללים אותך וממציאים לך שמות וממציאים עליך עלילות. אם זה לא היה ככה, סימן שאתה לא עושה את תפקידך נאמנה. הבנת? אם הרשעים היו אוהבים את הרב, סימן שהוא לא רב. הוא כיסה, הוא חנפן, מתחנף אליהם. נותן להם מחמאות, משבח אותם, נותן להם להרגיש טוב עם העבירות שלהם. העיקר שישימו איזה צ'ק בקופה מדי פעם, הכל בסדר. אז בגלל זה הם אוהבים אותו. הוא מעולם לא נתן להם מוסר. זה תפקיד של רב. אתה איך הרופא שאף פעם לא אומר לחולה שהוא חולה. קיבל על עצמו לא להגיד לחולים שהם חולים. אחד בא עם סרטן, מה יש לי? קצת מיגרנה. קח שתי אקמול ביום, הכל יהיה בסדר. לא אומר לו, יש לך עכשיו גידול בראש, שום דבר. אישה עכשיו יש לה סכנה לעובר, מה זה? כנראה אכל צנון. אל תדאגי, הנה, כדורים נגד גזים. טוב, ככה, בינתיים החולים מתים אחד אחרי השני. עד שמישהו אמר לו, תגיד, מה קורה לך אתה? אתה קצב, אתה לא רופא. אומר, אני לא אוהב לצייר אנשים, דרכיה דרכי נועם. אני אומר להם דברים שיהיו שמחים. מה אני רוצה שיהיו מאוכזבים, שיקב להם הלב? תפקידך להגיד להם אם הם חולים או לא, כי הם עומדים למות, מה זאת אומרת? דרך אגב, זה רש"י אומר. רש"י אומר את זה מפורש, הרש"י הראשון בפרשת אחרי מות. הוא אומר, יש שתי סוגי רופאים. רופא אחד אומר לחולה, אל תשתה קר, ואל תהיה במקום קר ולך ולך, שמא תחלה. אתה עלול לקבל מחלה וזה לא טוב. הרופא השני אמר אותו דבר, אל תשתה קר, אל תהיה במקום קר ולך, שמא תחלה כמו פלוני, שעשה ככה ומעט. שואל רש"י, איזה משני הרופאים הוא רופא טוב? אחד אמר, אל תאכל קר, ואל תהיה במקום קר, כי אתה עלול להיות חולה. השני אומר אותו דבר, רק הוסיף עוד משפט. אתה עלול להיות חולה כמו פלוני שעשה ככה ובגלל זה מת. שואל רש"י, איזה מהשני הרופאים זירז את החולה להציל את עצמו? רק השני. הראשון לא הועיל כלום. הראשון לא הועיל שום דבר, הוא לא הכניס בך פחד. אם אתה בא לרופא ואומר, לא בריא לעשן, תודה רבה, גילית לי את אמריקה. 20 שנה הוא מעשן סיגריה מסיגריה מדליק, בא לרופא בקופת חולים, אדון גרשון, זה לא בריא לעשן. תודה, דוקטור, איך לא אמרת את זה עד היום? בא אחד אחר לרופא אחר, מה אומר לו? בוא תראה מה הולך לך בריאות, מטומטם, טיפש, כפוי טובה, עוד מעט אשתך תהיה אלמנה, ילדים שלך עומדים עכשיו להישאר לבד בלי אבא, בוא, כפוי טובה, תראה, כל הריאות שלך זפת. עוד יום יומיים אתה יכול למות כבר, מצבך אנוש, לא אכפת לך? הוא נכנס ללחץ, הוא מת להדליק סיגריה, אבל הדברים המפחידים של הדוקטור והתמונת מסך, שיקוף ריאות, לא נותן לו מנוחה. אז רוב הסיכויים הוא לא ידליק בכלל, וגם אם ידליק, ידליק אחד, שניים, איך אומרים שכבר הוא נכנע. אבל ודאי שהוא עכשיו חי תחת פחד, הפחד הועיל לו? בטח, אולי בזכות הפחד הוא יחיה עוד 30 שנה. אם היה ממשיך ככה, היה מת. רופא את תפקידו לומר את האמת, לא להכניף לחולים, לתת לחולים הרגשה טובה. מה הועיל לה את הרגשה טובה? צריך מיד ניתוח עכשיו, לנקות את המקום. עוד שבועיים נגמר הסיפור, מהר מהר ניתוח. אני מכיר אנשים כאלה, הלכו יעני לצנתור.
הלכו לצנתור. או יש לך קצת חסימה, 20%. אל תדאג, הבלון נפתח. פתאום באו להתחיל את הצנתור, מהר מהר, ניתוח לב פתוח. זה חשב שהולך לשעה וחוזר. אמר לה מזכירה, אני ב-12 חוזר. אל תבטלי את הפגישות להיום. פתאום ניתוח לב פתוח, 6 חודשים בית חולים. למה? לפעמים הרופא אומר, אתה לא הולך מפה הביתה. עכשיו אתה הולך מיד ל-emergency room. מהר. אני מיד בעצמי מתלבש עכשיו ובא לבית חולים. למה? אני יכול לקחת סיכון שאני אתן לך לעוד יום יומיים להסתובב ברחוב, שתיפול ותמות. אז מהר הוא מגיע לבית חולים. הרבה פעמים הרופאים אמרו, אם היית מגיע עוד רבע שעה כבר היית מת. מזל שהגעת עכשיו. אותו דבר כל מיני אנשים, כל מיני סיבוכים שהם עברו. אם לא היה רופא שענן, אדיש, כך שני אקמול יהיה בסדר. בינתיים אין מה להתרגש. מתי הוא מתרגש? הוא כבר בעולם הבא. את מי הוא יאשים בעולם הבא? מי הרג אותי? הרופא. אותו דבר כל הגנרלים פה. 20 שנה מוכרים לנו לוקש. החמאס מורתע, אין לו יכולות, אין מה לדאוג. האינטרס של החמאס שיהיה שקט. אבל אומרים להם, אבל הם מתאמנים יום ולילה. מה, הם משקיעים מיליונים על האימונים. תראו אותם, קופצים, עושים מכשולים, קופצים על גדרות. בשביל מי מתאמנים? בשביל סבתא שלנו? מתאמנים לשחוט אותנו, תראה אותם, איזה נשק, איזה הברחות, איזה ג'יפים. מה הולך פה? הם מורתעים, זה הכל הצגה. זה רק להתגרות בנו. זה תפקיד של גנרל? גנרל על 1 ל-1,000 צריך להפוך את המדינה ולהפחיד את כולם. עומדת לפרוץ פה התקפה נוראית. מי אמר לך? האויב פה מתאמן 100 מטר מהגדר. הוא מתאמן כדי לבוא לשחוט אותנו. חייבים להקדים תרופה למכה. אבל מי אמר לך? אתה קיצוני, אתה פזיז, אתה פנאט. תגידו שאני פנאט, תגידו שאני קיצוני, תגידו שאני פזיז, אבל לפחות תחת משמרתי אף אחד לא יותקף ולא יופתע. אני אומר לכם, המצב טוב, אין מה לדאוג, אתם יכולים לחגור, תעשו מסיבות מטר מהגדר, עם 2 מאבטחים על 3,000 איש, החמאס מורתע. זה הגנרלים הגדולים. 30, 40 שנה בצבא לא למדו כלום. איך, מה הולך פה? אתם יודעים, יש אחד במדינה הזאת, אין יותר אהבל ממנו בענייני צבא. ובזכותו כולנו חיים היום. הוא הציל אותנו. מי יודע מה שמו? יפה מאוד, אתם יודעים, אמיר פרץ. חלילה, אני לא מזלזל בו, להפך, אנחנו חייבים לו, המדינה חייבת לו המון הכרת הטוב. אמיר פרץ הוא לא רמטכ"ל, ולא היה גנרל, ולא היה איזה בימ"מ, ולא היה שלדג, ולא היה סוכן מוסד, למיטב ידיעתי. היה חבר כנסת, איש עבודה, הסתדרות וכו', הגיע לפוליטיקה, היה במפלגת העבודה וכו', עסקן פוליטי. יום אחד, רוצים לעשות שלום בקואליציה, החליטו אמיר פרץ יהיה שר הביטחון. מה לו ולביטחון? שום דבר, זה כמו שאני עכשיו אהיה אומן. החלטתי להיות פיקאסו, בסדר. אז עכשיו אמיר פרץ יושב בישיבה עם כל הגנרלים המומחים של צה"ל, ושרי ביטחון לשעבר, רמטכ"לים, ראשי אמ"ן. על מה הדיון? אם לשים סוללות של כיפת ברזל. רוצים לקנות עכשיו את כיפת ברזל, זה עולה מיליארדים, לא צחוק. עם הנשק, עם הפגזים, זה הוצאה עצומה. כולם מתנגדים, לא צריכים את זה. הוצאה מיותרת לצבא, מתקציב הביטחון. לא צריכים את זה, לא צריכים את זה, לא צריכים. מי היחיד שאמר חייבים את זה? שר הביטחון. למזלנו, המילה שלו קובעת יותר מכל העצות שלהם. והוא, חביבי, אף אחד לא יגיד לי לא. חייבים את זה. וככה יהיה. והוא רכש את הכיפת ברזל הזאת מהתעשייה האווירית, מאיפה שרכש, הציב את הכיפות בכל מיני מקום. הוא מנכ״ל היום? גם לולו, הוא הביא להם הרבה מיליארדים. בקיצור, בזכות התושייה של אחד שלא מבין שום דבר בביטחון, אבל יש לו ראש בריא,
הבין שהם מכינים לנו פה אלפי רקטות וטילים, זה לא בשביל לעשות זיקוקי דינור בפורים. היא ידעה שיום אחד זה יעוף עלינו באלפים, ואם יש עכשיו פתרון, יעלה מיליארדים יעלה, אבל מה עדיף, שכל המדינה תופצץ? כל שנייה יפול טיל, כל שנייה יפול בניין, תחנות דלק יעלו באש, מה עדיף? זה הוריד 90% מהרקטות. הם חייבים לשטח אותם מזמן. לא יודע. פה יש לך שמאלנים שלא ייתנו לך בחיים לשטח אותם. לא ייתנו, לא ייתנו. העולם לא נותן. תחשוב, ארצות הברית מספיק שאומרים לך לא תקבל נשק. אין פצצות ואין טילים יותר. אתה לא יכול להילחם. אין לך מה לעשות, אין לך כדורים לרובה. בלי ארצות הברית אין לך כלום. אז עכשיו הם מבינים, אתה יודע מה, אנחנו צריכים להתחיל לייצר בעצמנו טילים ופצצות. אין ברירה. אין ברירה, אנחנו לא יכולים לסמוך על הגויים, פתאום יגידו לנו, אתם יורים על הפלסטינאים, לא יהיה לנו טילים, אנחנו חייבים שיהיה לנו ייצור משל עצמנו, טוב, זה ייקח כמה שנים. אבל אני עוד פעם חוזר ואומר, כל זה זה רק הסימפטומים של הבעיה. יש את שורש הבעיה, זה אנחנו מכעיסים את הקדוש ברוך הוא. את זה צריכים להפסיק מיד, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן.